ישראל. אנחנו קיבלנו הצעה מהמתווך הגרמני. ההצעה הזאת היא קשה. היא לא הצעה פשוטה למדינת ישראל. וכל זאת אנחנו הסכמנו לקבלה מתוך הידיעה שהיא בין הרצון לשחרורו של גלעד, ומנגד גם למנוע פגיעה אפשרית בחייהם ובביטחונם של אזרחי ישראל. עד לרגע זה לא נתקבלה תשובה רשמית של החמאס להצעתו של המתווך הגרמני.